היי, אני אילנה מאילנה הפקות, מתמחה ביצירת פעילויות וחוויות בטבע, אבל נכון, בתקופה זאת שפחות אפשר לצאת, החלטתי לעזור לכם להביא את החוויה הביתה. מה אנחנו ניצור היום? עששיות מחומרים ממוחסרים. מה החומרים? בקבוק שקוף, טושים לא מחיקים, מדבקות מכל זוג, מנקי מקטרות, מעבעב, כאלה שמחלקים באירועים, שנדלק, במחורר, ביאללה, לעבודה. הדבר הראשון שנעשה זה פשוט נחתוך את הבקבוק ונשתמש בכל אחד מהחלקים האלה, ונקשט באמצעות הטושים המחיקים את כל החלק השקוף. ניצור, נמלא בהרבה צבעים, פה יעבור האור. נוכל להדביק גם מדבקות, כדי שזה ייראה לנו ככה, פחות או יותר. ניקח מחורר ונחורר 2 חורים בקצה. והמנקה מקטרות יהפוך להיות הידיד של העששית. הנה מצד אחד נקשר פה, נשים פה. השני נחבר אותו לצד שממול. העששית שלנו כמעט מוכנה, היא תיראה פחות או יותר ככה, תלוי כמה ילדים יקשטו אותם, או ההורים. נותר לנו רק להדליק את המעבב ולשים אותו. עכשיו נצא החוצה בחושך לגרש אותו, לגרש את החושך ולהביא מעט אור. אני אילנה מאילנה הפקות, עושה הפעלות לילדים בקבוצות קטנות ובקבוצות גדולות, וגם מוכרת ערכות יצירה. מי שמעוניין לרכוש ערכת יצירה של הכנת השישית, גם מחומרים ממוחסרים וגם מחומרים נוספים, מוזמן להיכנס לאתר שלי או ליצור איתי קשר ברשתות החברתיות אילנה הפקות. שיהיה לנו חג שמח.